הילדים שלי לא יכולים שלא להביט בקנאה בחגים הנוצרים הניבטים אליהם דרך מסך הטלוויזיה. למה לנו אין ארנבון פסחה, מתנות מתחת לעץ השוח ואור? סתם אור מרצד, עליז ושמח, שאין לו כל קשר לפרעות, מלחמות וחורבן. יש בחגים היהודים הרבה אור והרבה שמחה והרבה יופי. השאלה, מה בוחרים להדגיש? חגי ישראל פשוט מוצגים בצורה של שחור לבן. יש את הטובים ויש את הרעים. הטובים זה כמובן אנחנו, זה נשאר קבוע. באופן אירוני למדי, הציונות נכסה את כל חגי ישראל ובעצם הפכה את לוח השנה העברי מלוח שנה דתי, אפשר להגיד, ללוח שנה ציונית. סיפור יציאת מצרים הוא לא סיפור של התקרבנות, הוא סיפור של עמידה על הרעיון שאתה בן חורין, שאתה מצווה להיות בן חורין ושזה לא מובן מאליו. יש שם ברית מופלאה בין יוכבד מרים ובת פרעו, ברית שחוצה את כל הקווים האפשריים, ומשתפות פעולה בשביל מה? בשביל להציל תינוק. והתינוק הזה, שהוא תינוק עבדים, נותנים לו חינוך של בן מלך, והוא הופך להיות מנהיג. הנה המשנה החינוכית שלנו. כשהציונות התחילה, והיה איזשהו צורך במיתוסים לאומיים, אז בעצם שינו את הדגש של החג, לנס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, זאת אומרת, הכל זה לא אלוהי, זה הכל בידיים שלנו. גם לא יהודי אחד בהיסטוריה הקדומה ובימי הביניים וכמעט עד ימינו דיבר על חג חנוכה כחג צבאי, עם ניצחון צבאי. אפשר לספר אותו כסיפור של מאבק לחירות, של מאבק נגד שיעבוד. ובמובן הזה להדליק את האור של חנוכה ולקדם חירות בעולם, זאת בוודאי מצווה מאוד גדולה. אליעזר שטרום, אולי האחרון שראיין את הארכיאולוג האגדי שמריהו גוטמן רגע לפני פטירתו. לזכותו של גוטמן נזקפות הגליות מצדה וגמלה, והוא אחד מהבורים המובהקים של האתוס הציוני. הוא אומר, באנו והיינו בלי דמויות, היינו בלי אגדות. חיפשנו, היינו רעבים לאגדות על מיליטריזם. והוא סיפר לי איך הם מחליטים שהם מייסדים את התרבות של לעלות למעלה ולהתחיל לספר את אגדות המתאבדים על ההר. זה גם מיתוס מיליטריסטי איום ונורא. כלומר, במשך עשרות רבות של שנים, הנוער בארץ ישראל גדל על המיתוס ההתאבדותי הנורא הזה. איש היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר גבה קומה, אין זוהר לו. בר כוכבא היה מישהו גדול, אצילי, הוא בעצם היה גיבור. בשנת 132 לספירה פורץ מרד בר כוכבא ומוקמת מדינה קטנטנה באזור יהודה בירושלים, והיהודים מריחים טעם של מדינה, והעסק הזה נגמר בחורבן נוראי הגדול באסונות שפקדו את העם היהודי עד לשואה. באה הציונות, היא הייתה זקוקה לסמלים ולקחה מהגורן ומהעקב את מה שהיא מצאה, והיא מצאה איש שבאופן פיזי מתואר כבריון דגול בתלמוד, והפכו אותו לגיבור. חג פורים, חג פורים, חג גדול היהודים, מסכות רעשנים, שיר וריקודים. החג הקשה הוא פורים, ועם המצווה של זכור את אשר עשה לך עמלק, וזאת מורשת קשה. מה הסיפור של פורים? סיפור של איזה ניצחון של יהודים על הרשע העולמי, נכון? על שנאת ישראל העתיקה. המגילה שבעיניי יצירת מופת ככה עטופה בהרבה עטיפות צבעוניות ובהרבה אלכוהול והרבה סקס והרבה כל ותככים, כל מיני דברים כאלה, נגמרת בצורה קשה. אתה רוצה להוסיף עוד משהו היום ונורא? כבר גמרנו, כבר ניצחו היהודים, גמרנו, הם הרגו את אויביהם. מה הם באים למלך אחשוורוש?
מה הם אומרים לו? אדוני, לא הרגנו מספיק אנשים, תן לנו בבקשה עוד יום אחד קצת, יאללה, אנחנו צריכים להרוג עוד איזה 100,000 אנשים. רק צריך לזכור את פורים 1994, תשעים ד' בחברון, האפשרות לפרש אחרת את פורים תמיד תמיד תסכן את קיומנו ואת בריאות נפשנו. אנחנו חיים פה בחרדת קיום כל הזמן שמוזנת באמצעות בין היתר, באמצעות הסימבולים האלה, באמצעות החגים. והרצון הזה להתחיל עכשיו לימודי שואה בגנים נשמע קצת מטורף. ולימודי שואה לא ממקום של ללמד איזה לקח אוניברסלי. להכניס בהם את חרדת הקיום כדי שילכו לצבא. היהודים לוקחים את הרכיב הקורבני ואומרים, זהו, זו התמצית של ההיסטוריה של העם היהודי. צר לי לומר שלא כל ההיסטוריה הזאת היא היסטוריה של צרות, של רדיפות ושל מהומות. אהלן וסהלן, אהלן ביקום. חג המימונה זה החג היחידי שנראה לי שהציונות האשכנזית לא יודעת איך להכיל אותו. כי זה חג שאין בו שום התקרבנות, אין שום רשע, אין שום אויבים שקמים עלינו לחלוטנו, נהפוך הוא. זה חג של שכנות, של ידידות, של דלת פתוחה, יחסי יהודים ערבים, חג שמוטען במשמעויות מטריארכליות, נשיות, זאת אומרת הנשיות, האישה במרכז השולחן. חג הוא לא היסטוריה, חג הוא לא שיעור בהיסטוריה. כל עניינו של חג שיש לו רקע היסטורי הוא להביא את העבר אל ההווה ולגייס את העבר למען ההווה יותר טוב למען העתיד. השאלה היא כמובן מהם התכנים שהחג ניסה לצקת בנו, והאם בתום תרועת הפסטיבלים יצאנו בני אדם טובים יותר. הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצה"ל שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר רז מעביר מסר מאוד ברור לנשים ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זאת זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים, לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד, דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים, בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים רז מנופף בסדין אדום. אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה. ואני צריכה להוכיח, זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין אחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון
עבור נשים, בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצער של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים, יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש. איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של איש ביטחון או גנרל או לוחם לשעבר וכו', הוא מראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת. אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי. יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325, המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות, ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר. אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום. לעתים קרובות עולה הטענה שהספורט בישראל נגוע באווירה אלימה, שמשתקפת גם בקריאות האוהדים באצטדיונים. זה נכנס! מורד אבו ענסה כובש! כדור ענק של דוד רביבו! אבל האמת היא שהשיח האזרחי היומיומי בישראל כולו רווי בדימויים ובמטאפורות שמקורם בעולם הצבאי. למעשה, רבים מהמושגים האלה הפכו לחלק כל כך שגרתי מהשפה עד שהמקור הצבאי שלהם מתשתש לחלוטין. הצבא הוא בלב ההוויה הישראלית, הוא כמעט מגדיר של הישראל, אחד המגדירים המרכזיים של הישראליות.
גם אם לא כולם עושים צבא, רוב הישראלים עוברים דרך הצבא בדרך זו או אחרת, הם נחשפים לצבא הצבאית, והם הופכים להיות סוכנים שלה, שמעבירים אותה הלאה. אנחנו מדברים על העובדה שיש מטאפורות צבאיות או ביטויים של כוחי מעולם המלחמה, זה קיים בכל השפות. אבל אם אנחנו מדברים על היכרות של יום-יום, של מה זה להיות חייל, שבישראל אפשר לפנות אל מישהו ולהגיד אתה שריונר, כן, זה מקבץ לתוך הרבה יותר משמעויות מאשר להגיד אתה תותח. כשאני אשאל אותך אם אתה בא היום לסרט, אם תענה לי כן, יאללה, בא לי, אחלה, זה הכל אזרחי. אם תענה לי חיובי, חיובי, זה צבא. ואין כן, אין חכמות. אני לא יודעת מה יצא מזה, אני פשוט יורה לכל הכיוונים. אם צריך, אנחנו נלחם על זה. איך הצלחת להשיג את זה? אתה אלוף. נגיד מי שהשם זה השין ג'. ראיתי את המאמר שלך בארץ, חט. אני לא חושבת שיש לו סיכוי, הוא ממש טירון פוליטי. לדעתי הוא כבר מזמן על הכוונת שלהם. זה ברור שהם מתכוונים לקסטח את כל מה שקרה שם. כבר מזמן לא הייתי שבוזה כל כך. נראה לי שכולם צריכים להתגייס למאמץ. אה, זה באמת לא זמן שאתה שיש לך את ההזמנה. מה תפקידך בכוח? גם לאמצעי התקשורת יש חלק בכך. השימוש שעושים עיתונאים במטאפורות צבאיות ומלחמתיות במסגור של סיכון נושאים אזרחיים מנרמל אותן למעשה ותורם להפיכתן לחלק טבעי לכאורה מהשפה האזרחית. בסופו של דבר הדברים מתגלגלים לקרבות בתוך המפלגה. הזירה החדשה של אותה מתקפה ישנה, מתקפת החיוכים. ההשלכות של זה שבטווח הארוך הביטויים הצבאיים עוברים אזרוח, כי אנחנו משתמשים בהם גם רק כשיש אזרחים וכשאין אף חייל בסביבה. ההשלכה של זה היא שאנחנו מתחילים לתפוס את המציאות באופן שבו חייל תופס את היום-יום שלו, את המשימות שלו, את המטרות שלו, ומכאן שאנחנו יותר ויותר מקבלים את תפיסת העולם הצבאית בכללותה, שהיא בסופו של דבר תפיסת עולם שמקדמת את המשך הלחימה. מתקפת החיוכים צריך לומר עובדות. הפוליטיקה היא אחד מתחומי החיים שאימצו את השיח המיליטריסטי והוא נחלתם של שרים וחברי כנסת מכל הספקטרום הפוליטי. זה סיכול ממוקד, סיכול ממוקד, לאפשר, סיכול... אחים ואחיות שלי. אנחנו רואים שמילה כמו אחי מקבלת על ידי נפתלי בנט שרוצה מאוד להגדיל את הפרופיל שלו כמבטא את הישראלי הלוחם. הוא משתמש בזה בשיח הפוליטי כממש כסיסמה, ומהדהד בה היחס שלו לאחים צבאיים. לפעמים אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו לא שמים לב לזה, אבל לעומת זאת אנחנו רואות שפה ממש בגן ילדים אנחנו רואים היבטים צבאיים, כפעילות שמנסות להטיל ספק בתופעה הזאת, אנחנו צריכות קודם כל להביא אותה למודעות. למשל, אם אנחנו רוצות לדבר על להביא פעילות חדשות, אז לפעמים מתפלק לנו לגייס פעילות חדשות, ואז מהר אנחנו אומרות, רגע, אבל איזה עוד מילה בכלל אפשר להשתמש? בגלל שמתעסקים בצבאיות ובגלל שהצבאיות כל כך מקיפה אותנו, אין מנוס מזה שפתאום יעלו ביטויים צבאיים. השאלה אם זה מנותב לקמפיין בנושא שפה ומיליטריזם, כרגע לא. אבל אם ביטויים צבאיים הם בלתי נמנעים כשעוסקים בצבאיות, אולי זה שונה כשמדברים על שלום? ועל כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום או להגן על עצמנו במידה שהשלום ייפרם. שהמושג שלום בעברית כל כך מטושטש, כל כך לא ברור, שהוא כמעט הופך למושג מלחמה. תחשוב למשל על צירופים כגון חייל של שלום. שלום של אמיצים, איסורי השלום, קורבנות השלום. זה גורם לנו להיות לא מסוגלים להבחין בין מלחמה לשלום, לפחות ברמה לשונית. וכמובן מהרמה הלשונית זה עובר למקומות אחרים, לרמה תודעתית, לרמה מושגית. בספורט, בתרבות, בפוליטיקה ובתקשורת אנחנו מדברים צבאית, או אפילו צהלית. האלימות, הצבאיות כל כך תבועות בשיח האזרחי בישראל שהביטויים שלהן הפכו לבנאליים. אולי עיקר הבעיה בחשיבה במונחים צבאיים היא לא רק בכך שאנחנו מקבלים אותה כדבר הנורמלי, אלא בכך שהיא חוסמת את היכולת שלנו לתפוס מציאות אחרת, אזרחית. קבוצות מיעוט כגון אתיופים, בדואים או דרוזים מנסים להשתלב בחברה דרך השירות הצבאי. אך מסתבר שההדרה בחברה שלנו חזקה יותר אפילו מהאתוס הצבאי.
על הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית בכתבה הבאה. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס קור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית. חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. מעט. קח פיקוד, אתה אחראי על הקבוצה. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדובר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית, אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לقد خدم العديد من شباب ناظم قانون تجنيد الإجباري فعلى ماذا حصل؟ تمييز في جميع المجالات، قرانا أفقر القرى، صدرت أراضينا، لا يوجد خرائط هيكلية، لا يوجد مناطق صناعية. نسبة خريجي الجامعات من قرانا من أدنى النسب في المنطقة، نسبة البطالة في قرانا من أعلى النسب. لقد أبعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. יש קולות בקרב יוצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה, שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא, למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר הם חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, הרי המקרה של ההתיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה? הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח, שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי, פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שמשרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפי הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה, כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בחירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם, תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול
יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה.